הנביא חב ביניהם על השלטון ביהודה. את שוכחת שאני השבתי את אביך מן השבי. הפרטים שבו אותו, השפילו אותו, ביסו אותו, ובאותה שעה בן אחיו, אנטיגונוס, ניסה לקחת ממנו את השלטון. אני ולא אחר, הבאתי אותו לכאן, לירושלים. אני ולא אחר ניצחתי את אנטיגונוס בירושלים. אני ולא אחר קיבלתי את השלטון על ירושלים בידי רומא. רק בזכותי, אני חושב, בחיים, שבתי את חופה. לחשוב שאתה באמת רוצה בטובתו, אפילו קראת לו, משתאות ערכת לכבודו, חיזרת אחריו במתק שפתיים, אבל כל אותו הזמן אתה ראית בעצמך מלך. שאת שוכחת שבעשריו של אבי תסתכלו את אבי התחלת.